שלום ואיזה כיף שהצטרפתם אלינו לתוכנית נוספת של לכבוד שבת קודש. שלום לחנים. שלום אורטל. שלום לכל הצופים והצופות שנמצאים איתנו. הולך להיות לנו היום כיף. כיף גדול, פרשת בו. ואנחנו עם כל החיזוקים, הרבנית חגית שירה, ועקיבא בן דוד, ומתכון טוב לכבוד שבת. וממתק לכבוד שבת קודש. והרב אברהם יצחק, ואורחים יקרים שכבר נמצאים בחלקם כאן. וכמובן אבל... שאנחנו גם ננעים לכם את האווירה עם ההכנות לכבוד שבת קודש, עם השירים הטובים. אבל קודם לכן פתיח ומתחילים. לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת קודש, הכל לכבוד שבת. לכבוד שבת קודש, הכל הכל לכבוד שבת, לכבוד שבת קודש. טוב, אחרי הפתיח אנחנו יכולים לצאת לדרך. תגידי, מ-1 עד 10, כמה את אוהבת כלבים? וואו, התקלת אותי, אבל אני אהיה נחמדה ואני אגיד ש-6. אוקיי, אז היום יש לנו אורח מיוחד כאן, כי בפרשה שלנו אנחנו לומדים על מעלתם של הכלבים ביציאת מצרים. וואו. ומי שנמצא איתנו כאן באולפן הוא טל שלוש, מאלף כלבים, ובעל, איך נקרא את ה... המרכז שלנו, מרכז הכלב והאדם. מרכז הכלב והאדם, שאגב, שם אתם ממש מאלפים אותם, מתאימים אותם בעצם למשפחה שאליה הם הולכים להגיע, נכון? נכון. חלק מהשירותים, יש לנו קורס אילוף כלבים, קורס כלבנות טיפולית והכשרת כלבי שירות. אז טוב, תכף נתחיל לדבר, אבל אני רוצה שבינתיים אנחנו את התוכנית שלנו רוצים לפתוח עם טל וקנין, האומן והיוצר שכבר נמצא כאן. טל, תן לנו איזה שיר לכבוד שבת קודש, בבקשה. שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שהנחת גופי, שלא יהיה לי קר, אתה שומר עליו. Te agradezco que mañana por regresarme mi alma, agradezco por la ropa que colocaste sobre mi cuerpo, que no tenga frío, me cuidas tú a mí. El sábado te agradezco yo, abundancia y bendición, por la familia lo que soy gracias a ti. Sepas tú, sepas tú, agradezco yo a ti. Yo a ti I'm thankful every morning for my strength, for my guardians, thankful for the blessing you provided in my life, grateful for the life, the fact that I'm alive. Pour mes joies et mes sourires, je te remercie. Pour mes dons et mes chansons, pour toutes mes pensions, elles sont toutes pour toi. Sache que, je te remercie, mon roi. Je crie vers toi, mon Dieu, mon roi. Je fais appel à toi, ma vie, à toi, mon corps. Merci à toi, je fais appel à toi, je fais appel à toi. הם כולם לטובתי, אין אחר בליבי, רק לך מודה אני.
טל וקנין, תודה רבה. טוב, את יודעת, במצרים, ביציאת מצרים, כתוב שהכלבים היו בשקט להפליא. למה? כי הם היו מאולפים? לא, כי הם עשו חסד עם עם ישראל, והיו בשקט, שתקו ואפשרו את היציאה של עם ישראל בצורה טובה, והם קיבלו על כך שכר. וכלב גם מוזכר בספרים הקדושים על התכונות המיוחדות שלו, אבל אני חושב שטל יעשה לנו אולי קצת סדר בכל מה שקשור לכלבים. כלבים הם חיות שונות משאר החיות שאנחנו מכירים. אגב, כתוב שכלב נקרא כלב משום שכולו לב. נכון. איך אנחנו למדים את זה באמת מהתכונות שלו? תשמעו, יש את העניין הזה של כלבים הם חיות שהן מאוד להקתיות, כמונו. מאוד להקתיים, מאוד אוהבים את הקומונה שלהם, ומאוד שומרים על הקומונות שלהם, בגלל זה הן חיות טורפות. לעומת כבשים שהן יותר חיות נטרפות. אז הכלבים בעצם, המוטיב העיקרי שלהם זה בעצם שהם קרובים במשפחה שלנו, אוהבים מאוד את המשפחה. אוהבים מה שקשור לקומונה האישית שלנו. זאת אומרת ש... לסביבה של בני האדם. כן, נכון. מסתדרים עם בני האדם. מאוד אוהבים את בני האדם. יש להם נאמנות מיוחדת, נכון? הנאמנות שלהם תלויה כמובן באופי של הבעלים. מה, ביחסי הגומלין? ברור, עם הבעלים. כמובן, גם אם ירביצו להם, הם עדיין יישארו נאמנים לבעלים. אבל הם תמיד יהיה איזה... נהגו בהתאם. בדיוק. כן. אבל האהבה הענקית שהם נותנים זה פשוט בלתי ניתן להאמין. כל פעם מחדש שאני מגלה על שאני עובד עם כלבים, שאני עובד עם בעלים, אז האהבה הזאת שהם כל הזמן עם הבעלים, וכל מיני ניסים שהם עושים, למשל, פגשתי מטופלת שלפעמים יש לה הפסקות בנשימה. וואו. כתוצאה לוואי מאיזה מחלה כלשהי, אני לא זוכר בדיוק איך מסמה. סיפאפ, לא? הם משתמשים בדרך כלל במכשיר שנקרא סיפאפ. כן. אוקיי. ובעצם הכלב התריע, גם בלי ללמד אותו, התריע שהאישה עכשיו בלי נשימה, התחיל לנבוח, התחיל לקפוץ עליה. והציל אותה. בני הבית קמו וראו שהיא כבר על סף שנקרא כחולה. וואו. קראו למדה והכל הציל. הצליחו להציל אותה. הכלב מציל בני אדם בסופו של דבר, זה פשוט מדהים. תגיד, אנחנו יודעים שיש גם כלבים שמשמשים לצרכים מסוימים, כמו למשל יחידת עוקץ בצבא, ששם הכלבים משמשים לצורך זיהוי של חומרי נפץ למיניהם. גם לנכים. נכים, נכון. זה משהו אחר. כן, בוודאי, ברור. הם בעצם נקראים בקטגוריה כלבי עבודה, שהם בעצם נקראים לעבוד. ממש, עם הפרטנר שלהם, עם הנכה או עם העיוור, הוא העובד שלו, ממש העובד, השותף שלו. במקרה של כלבי עוקץ, מדובר על כלבי עבודה, שיוצאים לעבוד. שאם אנחנו רואים עכשיו בסרטונים ככה, אם אנחנו ככה מסתובבים ברשתות ורואים את הסרטונים של הכלבים שיוצאים לכיוון הבית וממש סורקים את הבית לפני שהחיילים ניגשים, מציל חיים. מציל חיים, זה פשוט מדהים לראות את זה. בוא נדבר רגע על כלבי נחייה, לצורך העניין, כלבים שמשמשים אנשים עם לקויות ראייה. איך באמת ניתן... אתה יודע, ניר, מה שמעניין, זה באמת איזה עבודה צריך לעשות בעצם עם הכלבים האלה, על מנת שהם יהיו מוכנים להגיע לאותו אדם עם הסוג נכות שלו. ויבינו אותו, אני מתאר לעצמי שזה לא משימה פשוטה. אז בואו נפריד רגע, יש לנו כלבי נחייה, שזה משהו שקשור לנחייה, ממש להנחות את האדם בפני כל מיני מכשולים, שזה אומר עיוור. ויש כלבי שירות שיותר מטפלים בפוסט-טראומטיים בצבא, או זה יכול להיות גם באזרחות, וזה יכול להיות נכה, ממש נכה, שהוא צריך להביא לו דברים, וכן הלאה. ויש גם מקומות של סוכרת, של להטריע, שהסוכר נופל,
יש אפילפסיה, כלבי וואו, אפילפסיה. וואו, מה, עד כדי כך? יש ממש קטגוריות. יש להם הבנה מסוימת? או שהם מתורגלים להגיע לנקודה מסוימת? כשהם רואים סיטואציה מסוימת, הם מטריעים עליה כי כך... שאלת השאלות, האם אותה. הכלבים האלו ממש חכמים מטבעם, או שבעצם צריך לעשות איתם עבודה ממש חזקה של למידה, בשביל שהם יהיו מקצוענים, מה שנקרא. אז יש כאן שילוב של... מקצוענים זה חזק. בסופו של דבר, זה פרטנר לאותו אדם. נכון, הוא צריך... הוא חייב להיות מקצועני. נכון. אז יש כאן שילוב של הכל. כן. שזה אומר גם יכולת למידה מאוד גבוהה, זאת אומרת שאני מלמד את הכלב מה לעשות ברגע שנופל הסוכר, למשל, אם... זה בדרך כלל עובד עם סניפרים, שאני מריח את הריח הזה, אז אני מזהה ואז הוא מתחיל לנבוח, או כל מיני התניות שאני גורם לכלב לעשות בזמן שהוא מרגיש גירוי מסוים, למשל אפילפסיה, אם הבן אדם הוא רועד, אז הכלב ישר מסתובב סביבו, ואו שהבן אדם יכול להניח עליו את היד כדי ליפול בצורה יותר רגועה, או ממש לשבת מאחוריו כדי שהוא לא ייפול על הראש. וואו. כל מיני פעילות, אבל כמו שאמרת, זה גם מוטיב אישי של הכלב. הכלב צריך לעשות את זה כי הוא אוהב אותו. הוא לא יכול לעשות את זה כי הכלב לא אוהב אותו. כי הוא רובוט. כן, כן, ברור, לא רובוט. בדיוק. הוא ממש ממש עובד לפי האהבה של האדם, זאת אומרת, הכלב חייב לאהוב, לא חייב. אנחנו רוצים שהוא יאהב, אבל הקונספט שהוא יעשה את העבודה שלו באהבה ובכיף מול האדם. אתה יודע, ניר, עוד משהו שאותי באמת מאוד מאוד מעניין, זה האם גם הכלבים, אתה יודע, הרי הם בסופו של דבר עובדים גם עם ילדים. נכון. טיפולים רגשיים. נכון. איך, זה באמת, איך הם באמת יודעים לעבוד עם ילדים? עד כמה הם באמת יכולים לעזור להם, לילדים שבאמת סובלים מבעיות מסוימות? איך זה באמת עובד על הילדים? אז זהו, זה עובד בצורה מדהימה. כי ילד... למה זה באמת? למה זה משפיע על הילדים? כי מה? כי זו חיה שמקרינה אהבה? בדיוק. הקונספט העיקרי שהכלב לא שופט אותך. הוא לא אומר לך למה. הוא פשוט נותן לך ללכת. הוא לא צועק עליך. הוא לא אמא ואבא שאומרים לך, תקום, תתקלח, תכן את השיעורי בית, לא יכן... בדיוק. אין לו את זה. הוא חבר שלך מתוך בלי אינטרס. זה הכי קל להיות חבר של מי שלא מגיב לך. בדיוק. אבל פה יש כאן איזה מוטיב נוסף שהכלב עם הפרווה שלו, ושנניח אני לוקח גם ילדים עם מורכבויות רגשיות, וגם יש להם חוסר ויסות מגע. אז המגע בכלב, הנגיעה בכלב, פותחת את הילד. כן, גורמת לו להירגעות, ומצד שני גם יש בה הדופק יורד, זאת אומרת, הלחץ דם הרבה יותר נרגע, כל הדבר הזה שנגיע בכלב עוזרת לילד, מצד שני גם הדבר הזה שאני יכול לדבר אליו ולשפוך עליו מידע, שלפעמים הוא לא מבין, אבל זה ששפכתי עליו מידע, זה מרוקן מעצמי דבר מדהים, כאילו אני יכול להתנקות קצת, ודבר שלישי, אחרון, שזה דבר מדהים בפני עצמו, אלרגיות. כלב יכול למנוע אלרגיות לאורך זמן. וואו. כן. כלב שבבית, עשו מחקר, שמי שיש לו כלב בבית, יהיה לו, לילדים שלו, פחות אלרגיות. וואו. בין אם זה חתולים, בין אם זה דברים שהם אבק, דברים כאלו באוויר. מדהים. מקסים. שמע, אני חייב לשאול אותך ממש שאלה ככה, אולי לקראת סיום, אנחנו יודעים, אני רוצה דווקא לעשות השלכה ליציאת מצרים, שם הכלבים לא נבחו. אנחנו יודעים שיש תכונה מאוד מאוד בולטת של כלבים. אני יודע כי תמיד כשהייתי מגיע לבית הפרטי של דודה שלי, אז כלב אחד נובח, כל השכונה נובחת. נכון. למה זה ככה? זאת אומרת, ופה אנחנו רואים באמת תכונה... מעניין, כן. מה קרה במצרים? תכונה ששתקו. כולם ידעו לשתוק, בדיוק כמו... אני שואל את השאלה, עוד שאלה על שאלה. אני לא יודע אם יש לנו מספיק זמן. בכלל, למה היו להם כלבים? כאילו, מצרים כמצרים, למה לבני ישראל לא היו כלבים? זה גם שאלה. היו חמורים, היו... אולי, היו צאן, היו בקר. מלים, כן, זה היה... אבל כלבים בעצם היו למצרים דווקא. נכון. מעניין. נכון. זה גם משהו שצריך לשים עליו איזה דגש למה זה. נבדוק את העניין. אבל למה הם לא עשו את זה? אני חושב שיש כאן איזה נס. מעל הטבע. מעל הטבע. מעל הטבע, מדהים. טוב, אנחנו טל שלוש, אני רוצה להודות לך, וגם לחמוד הקטנצ'יק הזה. ננה. איך? ננה. קוראים לה ננה. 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 ננה שישבה כאן בשקט ו... ואכלה. אכלה, אכלה, לא הפענו לה לאכול. לא, נתנו לה רק להיות. אנחנו רוצים להודות לך, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו עוברים לדבר גם על פרשת השבוע ועל עניינים נוספים. כמובן, אבל להתחזק. אנחנו אוהבות תמיד, אתה יודע, אנחנו כולנו אוהבים לשמוע את דברי התורה ולהתחזק, ולהשכיל יותר באמת מה יש בפרשה. את מאוד אוהבת פרשת השבוע, ואני יודע את זה. אני מאוד אוהבת את
פרשות השבוע, ואני אוהבת את הסיפורים, אתה יודע, זה מעניין בסופו של דבר. בכל פרשה ופרשה אנחנו רואים דברים מעניינים. תגידי את האמת. מה? כשהיית בבית הספר, אהבת ללמוד פרשת שבוע? לא. לא. האמת שלא. למה? כי הדרך שבה לימדו אותי את פרשת השבוע, היא לא הייתה בצורה מאוד מעניינת. ואני אוהבת, אתה יודע, שממחישים לי, ולהפוך את זה, אתה יודע, לצורה סיפורית, זה מעניין אותי יותר. אז בשביל זה יש לי את הרבנית חגית שירה. אנחנו משלימים חסכים. ואני רוצה להגיד לה ערב שבת שלום לרבנית חגית שירה. ערב שבת שלום, איזה שבת לפנינו, שבת של יציאת מצרים, פרשת בו, היא פרשה מופלאה ומיוחדת. זהו, יוצאים ממצרים, ואומר רבי שמשון מאוסטרופולי דבר מדהים, הוא אומר שמי שמזכיר את הניסים של יציאת מצרים, בדיבור הזה הוא מגרש אויבים מעליו, מבטל מעליו גזרות קשות ורעות, ומכניע את כל כוחות הטומאה, ומתגברים אצלו כוחות הטהרה. זאת אומרת, רק בא להזכיר את יציאת מצרים, ואנחנו מזכירים את זה השבת בפרשה שלנו, והפרשה מעוררת את כל העניינים עלינו. אנחנו מזכירים את זה בתפילות שלנו, מזכירים את זה בברכת המזון, ותמיד זה טוב להזכיר את זה, ותמיד כשמזכירים את זה, גם בקידוש מזכירים את זה, תמיד כשמזכירים את יציאת מצרים, ומכוונים בזה, זוכים לכל המעלות שאמר עכשיו רבי שמשון מאוסטרופולי, דבר נפלא ומיוחד מאוד. אנחנו כולנו רוצים לצאת. לצאת לגאולה, רוצים שבעזרת השם נזכה לישועה, ועם ישראל השבוע יוצאים, בשבוע הבא כבר עומדים ליד ים סוף, ורוצים כבר להיגאל, זהו, כי קשה, ועד שהגענו, עד שיצאנו, שוב המצרים רודפים אחרינו, כמו שיצאנו בחיים, עד שהסתדר לי פה, פתאום קרה לי שם, ועד שנפתח לי מכאן, פתאום נסגר לי מכאן. מה צריך לעשות? בואו תראו איך הישועה תמיד מגיעה מכיוון בלתי צפוי. אז אומרים רבותינו שעל הים, עם ישראל התחלקו לארבע קבוצות. ככה זה אצל עם ישראל, תמיד זה מתחלק, זה אין לנו כאילו, עד שנגיע לזה בעזרת השם בגאולה, להיות ככה כאיש אחד בלב אחד. אז ככה הם עומדים, המצרים מאחור, ויש להם ים מלפניהם, והם מתחלקים לארבעה קבוצות, והקבוצה הראשונה אומרת, בואו נקפוץ למים, אומר להם הקדוש ברוך הוא, לא תקפצו למים, התייצבו וראו את ישועת השם. הקבוצה השנייה צועקת, בואו נלחם במצרים, אומר להם הקדוש ברוך הוא, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. הקבוצה השלישית אומרת, בואו נצעק, אומר להם הקדוש ברוך הוא, ואתם תחרישון. והקבוצה הרביעית אומרת, בואו נחזור למצרים, אנחנו מפחדים, בואו נחזור, אומר להם השם, לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם. איזה יופי. הקדוש ברוך הוא בעצם, כל אחד רוצה לעשות משהו, אומר השם, לא זה, לא זה, לא זה ולא זה. הישועה מגיעה מכיוון בלתי צפוי, וככה זה גם בחיים שלנו. מי חלם שהים יפתח ל-12 שבילים, וכל שבט בשבט יעבור בשביל אחר, ויהיו שם פירות ואור וציפורים שמצייצות, וואו, מי חלם על זה בכלל? מי חלם? כמו שאתם לא חולמים לעולם על הגאולה, מאיזה כיוון התאבו, מאיפה לא חשבתי שזה מה שיהיה, ולכן התייצבו וראו את ישועת השם. לא לפחד בשום דבר, להאמין בקדוש ברוך הוא, שהוא יגאל אותנו, יביא לנו ישועה בעזרת השם יתברך. איך הכל ייגמר? איך המצב הזה ייגמר? הוא ייגמר כשאנחנו נאמין שהכל בידיים של השם, והגאולה תבוא ממקום בלתי צפוי. בעזרת השם, בשורות טובות ושבת שלום. הרבני, תודה רבה על הדברים המחזקים כמדי שבוע. שיהיה שבת שלום. שבת שלום, כל טוב. ניר, אתה יודע, הישועה של האדם, הרי בסופו של דבר היא מגיעה תמיד ממקומות לא צפויים. נכון. היא מגיעה בעצם כשאנחנו נמצאים בסיטואציה, אתה יודע, שאנחנו לא מאמינים שהישועה הזאת עכשיו תגיע לנו. אבל צריך להתפלל ולהתפלל ולהתפלל ולבקש כל הזמן מהקדוש ברוך הוא את הישועה שהאדם צריך, ולא להפסיק לבקש ולהתפלל, כי אין לדעת מתי הישועה הזאת תגיע בסופו של דבר. את אומרת נקודה מאוד מאוד חשובה, כי הנקודה של הייאוש היא נקודה שלפעמים גורמת לאדם הפוך, לא להתפלל. נכון, אבל אתה יודע, גם לישועות עצמם יש סך הכל של תפילות. נכון. זאת אומרת, כשלפעמים מאיפה למדנו את זה? מבית חנן, משה רבנו, בית חנן, 515 תפילות, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר נכון. הזה. למה? כי עוד תפילה אחת, אני כבר חייב לקבל את התפילה שלך, אז ממילא, יש מה שנקרא את נחשון בן עמינדב, עוד מעט נגיע אליו. כן, אבל נחשון בן עמינדב בעצם מגיע לים סוף, הים אמור להיבקע, ונחשון בן עמינדב מה עושה? מחכה, נכנס,
מגיע, המים מגיעים לו כבר, נכון. מגיעים עד לפה, ונחשון אומר, ריבונות של עולם, שהים ייפתח. אבל הוא בטח בקדוש ברוך הוא. ואז מה? הים. הגיע, אמר נחשון בן עמינדב, ריבונו של עולם, הגיעו מים עד נפש. ואז הים נבקע. היינו שלפעמים אדם מרגיש כבר אין שום דרך, אין אז כלום. אז לא להפסיק, לא בום. להפסיק ולהמשיך נפח. להתפלל, כי הישועה בסופו של דבר מגיע. מדהים, טוב. עכשיו מצטרף אלינו יוסף חיים, שלום לך יוסף. שלום, שלום. שלום וברכה, צהריים טובים. שלום, מה שלומך? ברוך השם מצוין. יופי, טוב, אז אתה עיוור מלידה. בוא תספר לנו קצת ככה על ילד בן, ילד שנולד עיוור, האם התחושות שלו, יותר נכון, אתה יודע מה, אני אשאל את זה אחרת. איך מתמודד ילד עם עיוורון? שאלה מאוד טובה, ואני יכול לומר שבאמת בילדות לא היה לי קל. אני באתי מאמריקה לארץ בגיל 8, אני נולדתי בניו יורק, ובאתי לפה בגיל 8 לארץ, ולא היה לי קל כאן בחברה. סבלתי מהרבה הצעקות, ולא היה הדרכה כמו שצריך. סבלתי מאלימות, והיה לי מאוד קשה בבית ספר, והרגשתי שזה לא קל מצד אחד, כאילו שאתה כמו כולם ולא כמו כולם. כאילו, יש ספר ברייל, אני... עוד מעט אני אראה לכם מה זה ספר ברייל, כמה הוא גדול, ויש ספרים, ורצה שני, בחברה זה מאוד קשה להשתלב, אלא אם כן יש הדרכה. ולכן מה שאני עשיתי בשנים האחרונות, כתבתי ספר שהוא פה, ספר רגיל, שבו אני מסביר איך בעצם לשלב ילד עיוור בחברה. זה המטרה של הספר שכתבתי. ובעצם, אתה כותב ספר של ילד שבעצם חווה את החוויה הזאת, אבל אתה אומר, אמרת משהו כאן שהוא מאוד, מאוד, די מעורר שאלה. ילד שעובר הצקות בגלל שהוא עם לקות ראייה, זה קצת מעליב, קצת פוגע, שהחברה אולי לא ידעה איך לקבל ילד כזה? כן, זה נכון מאוד, בגלל שכבר לפחות 40 שנה במדינה משלבים את העברים יחד עם כולם, מה שבעבר זה לא היה ככה, למדו כולם בבית חינוך עברים בירושלים, בטח אתה מכיר את זה. כן, אז כבר הפסיקו עם זה ושלבו את העברים יחד עם כולם, אבל מה? אין שום ספר בעברית, אין שום ספר הדרכה, חוץ מהספר שלי, אין שום ספר שמסביר איך לשלב את העיוור בחברה, ושזה יהיה בשפה עממית ופשוטה שכל אחד יוכל להבין. אז אני, מאוד אני מעניין מה יש בעצם בתוך הספר. אני, כן, כן, תכף נדבר על הספר הזה, אבל בסדר. אני רוצה רק, אורטל, את יודעת, בפרשה שלנו, המצרים לקו במכת חושך. מכת חושך שבעצם המכה הזאת היא מכה שהיו יכולים ממש להרגיש במוחש את מכת החושך. ואני רוצה לשאול אותך דווקא, יוסף חיים, אתה יכול לתאר לי את העולם מסביבך, למרות שלא ראית אותו אף פעם? מה זאת אומרת לתאר? איך אתה שומע קולות, אתה יודע שיש גוף אדם, איך אתה מתאר, למשל, אתה מצליח לתאר אדם שעומד מולך ומדבר, אתה מצליח לתאר איך נראים דברים לדמיין. מסוימים. זה משהו שהוא אפשרי? את האמת, לי בתור עיוור מלידה זה קשה. אני רק יכול אולי קצת, אולי אני שומע את הבן אדם וזהו. לתאר לו, אי אפשר. אי אפשר לתאר. טוב, תשמע, אתה הצלחת לעשות הרבה מאוד דברים בסייעת הדשמיה. גם לנגן, אתה מנגן על קלידים. נכון, מגיל 11, אני גם נשוי וגם שנה שבע, ברוך השם, נולדה ביתי הבכורה. וואו, איזה יופי. אחרי שבע שנים. איזה יופי, איזה יופי. אחרי שבע שנים. של נישואים, חתונה. וואו, איזה יופי, כל כך משמח. תודה על האל. תשמע, יוסף חיים, קודם כל אני רוצה, לפני שאני אשלח אותך לנגן, כן. אני רוצה, אתה יודע בעל פה מה שאנחנו עוד לא התחלנו ללמוד אפילו. אתה יודע משניות בעל פה. אתה יודע את החומש בעל פה, אתה יודע תהילים בעל פה, אתה יודע כל כך הרבה דברים בעל פה,
וזה פשוט מדהים, מאיפה הידע הזה? זה בזכות ספר ברייל, חכה, אני אוציא אותו מהתיק. כן, אנחנו נשמח לראות אותו. כן, בטח, תעזור לי. בטח, אני אפתח אותו. אני אגיד לך, חכה, תן לי. אוקיי. שים לי את זה פה, רגע, חכה. אוקיי, אני מחזיק. ספר ברייל, אני מוציא, זה חומש בראשית, תראה איזה, רק החומש, לא ראשי, זה חומש. אני אעזור לך לשבת בחזרה, כן, אתה יכול לשבת. זה, זה רק חומש בראשית, רק החומש, נטו המקרא. אז כל החומש, כל החמישה ראשי תורה, זה חמישה כרכים כאלה. וואו, אפשר רגע לראות, לפתוח אותו? בבקשה, הנה, זה הדף, עם האות, להגיד לך, שאתה, תראה איך, ברייל, זה פה, זה הספר. אתה יכול, תעבור רגע על פסוק ותגיד לי מה כתוב בו. הנה. ותוסף ללדת את אחיו, את הבל, והיא הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. וואו. אני רוצה רק שהצופים שלנו יראו את הספר עצמו, אז ברשותך אני רק אציג להם אותו. כן, כן. זה ספר הברייל שהוא בעצם חומש בראשית. פשוט מדהים, אם אפשר לראות את הקבקובים, את הכתב ברייל. ועם זה אתה בעצם... לומד, ואגב, אתה יכול לצורך העניין לשבת עם הספר הזה בקריאת התורה ולעקוב אחר בעל קורא? כן. מדהים. טוב, יוסף חיים, עכשיו סקרנת אותי, ואני רוצה לשלוח אותך לנגן, אבל אני אבקש מהקלידן שלנו מגבריאל, שיקח אותך, הנה הוא ייקח אותך על הקלידים, נשמע את הביצוע. איזה יופי, מקסים, יוסף חיים, תקשיב, אין עליך. מאיפה למדת לנגן? למדתי בגיל 11, קודם כל, זה לפי שמיעה, אף פעם לא קראתי תווים, כל עיוור לומד ניגון משמיעה. למדתי עם מורה, זכרונו לברכה, מרנס, מכפר חב"ד. כן. ואני שיפרתי את ה... היום אני יכול לנגן כל שיר תוך איזה שתי דקות, אני שומע אותו ואני מזהה את האקורדים. עם הזמן החוש שלי מתפתח, ברוך השם של השמיע. מקסים. תקשיב, קודם כל אני רוצה, אתה יודע, אמרנו שאתה יודע בעל פה, אני יכול לבקש ממך איזה משהו, איזה פרק משנה בעל פה, שנוכל ככה להתפעל יותר, עוד יותר ממה שהתפעלנו. אני לא יודע אם עוד אפשר עוד להתפעל, אבל אתה יודע, תן לנו ככה איזה פרק משנה, משהו שאתה זוכר. מגילה נקראת ו-11, ו-12, ו-13, ו-14, ו-15, לא פחות ולא יותר. כך יהיה, הם עקפים מחמיים ושי הבינון, קוראים בתתוו. עקפו את חמיים, כפרים ועד גדולות קוראים ב-14, אלה שהכפרים מקדימים לי עם הכניסה. מגילה. מדהים. תקשיב, יוסף חיים, קודם כל, שמחנו להירח אותך כאן. ואני חושב שאתה אחד האנשים שמעוררים השראה ומחייבים כל אחד ואחד מאיתנו. יוסף חיים, תודה רבה לך. אנחנו עכשיו עוברים ללמוד עוד קצת על הפיוטים המדהימים לפינה המיוחדת שלנו של עקיבא בן דוד ואמירן דביר. בבקשה, עקיבא, שלום. שלום לכם, ניר ואורטל היקרים. שלום לכל צופי הדברות. השבוע בפינת מזמור שיר נדבר על פיוט לא מוכר במיוחד, אבל יש בו סיפור מיוחד ומסר גדול מאוד. לפיוט קוראים יום שבת קודשו. הוא נכתב לפני יותר מ-500 שנה על ידי יהודי בשם יהונתן. באחד הבתים שבפיוט כתוב, חוקותיה במראה נצטוו בעזרה, כהררים בסערן גלויים הלכותיה. שלימים הפך להיות שיר ידוע בין זמננו של הזמר מרדכי בן דוד, שאגב, מי ששר איתו את השיר הזה לפני כ-30 שנה, הוא לא אחר מאשר אמירן דביר שלנו. חוקותיה במראה נצטבו בעזרה, כהררים בשערה תלויים הלכותיה. קבלו הסבר על רגל אחת על מבנה הפיוט. יש הכותבים את הפיוט על פי סדר האקרוסטיכון, כך שהאות הראשונה בתחילת כל בית מרכיבה את השם הפרטי של אותו פייטן.
ויש לכך כמה סיבות. אחת הסיבות המעניינות ששמעתי, שיש הלכה שהאומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, ובכך ששרים את הפיוט על פי הסדר, מזכירים את שמו של הפייטן ומקיימים את ההלכה שאומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. בפיוט שלנו הפייטן כותב על מעלת השבת, על הסדר של השבת, ואפילו על סיפור יוסף מוקיר שבת הידוע. והנה בבית האחרון, הפייטן משנה לגמרי את הטון של השיר, וכך הוא כותב. קולי קולות יחדלון, בעת שירה יגדלון, כי קטה למזלון, ואל ישיגו גבולי, באורך שיר נפל חבלי, התקוששו, ואל תשתמשו בנזר שיר שפרה לי. כלומר, הפייטן מבקר את אלה שטענו שהם אלו שכתבו את השיר הזה ולא הוא. ולדבר הזה חייבים הסבר. בספר מטיב נגן כתב ששמע בשם הגאון החסיד הרב המפורסם מבלז, זכותו תגן עלינו, שהפיוט הזה נאבד מהמחבר רבי יונתן לפני שהוא כתב את הבית האחרון של השיר. והנה, בשבת אחת, רבי יונתן הגיע לעיר אחרת, ושם היה יהודי נוסף שהציג עצמו כדרשן, ואפילו התארח אצל פרנס העיר. הוא סיפר שהוא חיבר שיר מיוחד לשבת, וכל בני העיר הגיעו לאחר סעודת השבת לשמוע את הפיוט המדובר. גם רבי יונתן הגיע, ולהפתעתו הרבה הוא שמע את הפיוט שהוא עצמו כתב, שנאבד לו. הוא לא יכל להתאפק. קרא בקול גדול שהפיוט הזה גנוב, ובמקום פרצה מהומה גדולה. ניגש רבי יונתן לפייטן המדומה ושאל אותו, על פי מה מיוסד הפיוט? הוא לא ידע לענות. רבי יונתן אמר שהפיוט מיוסד על שמו, והסימן, האקרוסטיכון, יונתן חזק, רק שהוא לא הספיק לכתוב את האות קוף במילה חזק. הסבר זה התקבל על פני הקהילה ופייסו אותו כולם, ואפילו זכר רבי יונתן לקבל את הפיוט שלו בחזרה, ובמוצאי שבת יסד את החרוז האחרון על המאורע הזה, בו אמר כי לא השתמשו בשירו ולא השיגו גבולו. אגב, בזמירות המודפסות במהדורות ישנות מאוד, הודפס גם תרגום ביידיש לסיפור הזה. שלא ניתן לחשוב שמדובר במלחמת קרדיטים חלילה וחס, אלא חשוב מאוד, כפי שאמרנו קודם, לומר דבר בשם אומרו, ובכך נביא גאולה לעולם. שבת שלום לכולכם. שומרי מצוותיה ינחלו ליום שכולו, ליום שכולו שבת, שבת בצבאותיה. שומרי מצוותיה ינחלו ליום שכולו, שבס, שבס, בצבאותיה שבת, בצבאותיה שבת. אוי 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 אוי, יא נא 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 נא, אוי אוי אוי, יא נא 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 נא. עקיבא, תודה רבה. האמת, אני חייב פעם אחת ולתמיד לשאול אותו, מאיפה הוא לוקח את הפירושים האלה? זה פירושים מקסימים על, על כל כך הרבה פיוטים מיוחדים של שבת. ואיך אנחנו לומדים כל פעם מחדש? איך אנחנו... זה פשוט מדהים. את יודעת, אתה יכול לשיר שיר. אתה שר שיר. כי יש מירה שבת. יופי. שמח בשולחן, אווירה לעונת. נעימה. בינו וביני. נו ו... אסור מצוח חפץ. מה זה? מה זה? מה זה? למה התכוון המשורר? גם היא לדבר בו, דברי צרכים. מה אמרת פה? לא שמת לב. קודם כל, גם מה יפה זה שאנחנו גם לומדים בעצם מי כתב. מי כתב. זה גם יפה, לא רק למה התכוון המשורר. אגב, חשוב לפעמים לדעת מי כתב, כי בשירי השבת, בפיוטי השבת, יש מסר מאוד מאוד מיוחד. מסר של דברי תורה. ולכן, אדם שאומר מי כתב, יוצא שהוא מקיים, האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. מקסים. זה חשוב מאוד. טוב, אני רגיל להקסים את ה... סתם. הרב אברהם יצחק, שלום. שלום, רחני. פתיחה טובה. כן.
צריך להחמיא, לא? צריך להחמיא לעצמנו. טוב, הרב, לפני שאנחנו מתחילים, יש לנו את האומן והיוצר, המשובח והדגול, טל וקנין, יחד עם הקלידן גבריאל סבג. בבקשה, חברים. שאלתי, את ביתי, את אמונתי. וכל יום שדודי לי, מצאתי את שאלתי, שתבואי אל חכי, ותאירי את יומי. תשיבי את האור יחידה תוך אמוני המסגולה ברינה ובצהלה אני שאלה ולוחש כי עוד ישמע אני שאלה ולוחש כי עוד ישמע ורוח ליבך אין לו שני את יחידה התשובה בתוך נפשי בבית אמי בית יולדתי אני מחפש אותך כי הגעתי ומצאתי אבא אמר תאמין והנה אני הגעתי ובעוד שנולדת הכריז למעני את נוצרת לי בת מלך אהובה בואי בשמחה ותשיבי את האור יחידה יופי של שיר, טל, מקסים, מקסים, מקסים. טוב, אנחנו מחכים כבר לשיר הבא, אז יש לנו עוד קצת זמן, אבל בינתיים, הרב אברהם יצחק, אנחנו רוצים לגעת בהלכות שיוצאות לנו מתוך הפרשה, ובפרשה שלנו, לא יחרץ כלב לשונו, ואנחנו יודעים שגם הכלב היה כאן מקודם, טל שלוש, שסיפר לנו באמת על מעלותיו של הכלב. עם כלב אפשר לרפא ילדים, לעשות כל מיני דברים, הם כלבי נחייה, יש הרבה פעילויות שאפשר לעשות עם הכלב. השאלה, האם מותר לאדם לגדל כלב בבית להנאתו?
אל תלחצי, אני לא, לא, סתם, אני סתם שואל. אני קצת נכנסת ללחץ מהתשובה של הרב. לא, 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 תהי רגוע. שלא תרצה להכניס לי כלב לבית. תהי רגוע. להנעתו. למרוקאי לא מכניסים כלב הביתה. יופי, יופי, אני שמחה שהדברים מאוד מאוד ברורים. נשים מרוקאיות אוהבות סדר וניקיון בלי ששערה אחת... כאילו, רק חסר לי גם לנקות את השערות של הכלב, כאילו, כן? אז זהו, בגלל זה אני חשוב לשמוע את השאלה של הרב, את התשובה של הרב. אז זה לא קשור למשל לפני התוכנית כמה עולה אמסטף? לא, לא, זה לא זה. אני לא עם זה. לענייננו. למרות שאני מאוד אוהב את הכלבים ה... טוב, ניר מאוד מאוד אוהב כלבים, זה בסדר, זה לא סוד. כלבים, זה דבר... וגם כשהיית ילד, אז היה לך כלב. אני לא אוהב... חולדים עליך הרבה בתוכנית, ניר, אוהב כלבים, אוהב שוקולד. כן, גלל, היום תקול. להכיר אותך לעומק בתוכנית כאן. אם לא יהיה למה לגלות עוד. חז"ל אומרים שיש איסור לגדל כלב רע בתוך ביתו. יש לי מישהו מאוד מאוד קרוב, שיש לו גם כן כלב קצת לא רגיל. הוא ירד למטה, והשכנה גם ירדה עם כלב לא רגיל, שהכלב שלה המסוכן, זה היה צריך זמם, ויוריד אותו בלי זמם. הוא קפץ עליו וקרע לו את היד. זה דבר לא פשוט בכלל, ממש ממש, זה סכנת נפשות, הוא היה במצב ממש לא פשוט. אדם כזה עובר על איסור תורה, נכון? חד משמעית, זה בדיוק מה שחז"ל אמרו, זה נקרא כלב רע, והוא עובר, הוא נקרא בארור, כי הכלב הזה יכול להזיק. אז רגע, אבל הוא נשאל, ישאל השואל לצורך העניין, האם מותר לצורך שמירה של בית? אז בואו ניכנס לפרטים. אז קודם כל, מה שהגדרנו כלב רע, זה לאו דווקא אם הוא מזיק, אלא אפילו כלב שהוא נובח ומבהיל, זה גם כן אותו דבר, זה גם נקרא כלב רע, כי נשים יכולות להפיל כתוצאה מפחד מכלב, והיו סיפורים כאלה בעבר. נכון, נכון. דבר נוסף שחז"ל אומרים, זה כבר לא קשור לארור, אבל חז"ל אומרים שמי שמגדל כלב רע, הוא גם מונע ממנו חוט של חסד. זאת אומרת, עניין של חסד, למה? בגלל שכשיש לו כלב כזה, אז אנשים פוחדים לבקש ממנו צדקה. אתה עכשיו עובר אחד כזה, אוסף כסף, רק רואה את הכלב, אומר, אז לא, אני אקבל, לא שווה לי את הכמה גרושים שהוא ייתן. היה לי שכן בבניין שאמר, אני מעדיף להחזיק כלב בבית. כל רגע ידפקו לי בדלת, יש לך את זה, יש לך את זה, שיהיה כלב כבר. זה חז"ל אמרו שהוא מונע מעצמו מעלות רוחניות, כי צדקה זה זכות לבן אדם. אז זה שני דברים שלא טוב לגדל כלב רע, אבל... יש צרכים מסוימים שכן צריך לגדל כלב, כמו לדוגמה, אדם שגר בעיר שסמוכה לספר, זאת אומרת, זה מקום שהוא בעייתי, ויש אויבים, יש גנבים, יש כל מיני דברים כאלה, וצריך כלב שישמור על הבית. הדבר הזה מותר, חז"ל אומרים, הוא נפסק להלכה בשולחן ערוך. זאת אומרת, כשיש תועלת של שמירה, את חושב, עכשיו אנשים גרים בכל מיני מושבים, שיש בהם, בני דודים שמגיעים לשם מדי פעם, אז כן, אז צריך שיהיה כלב שמירה, וחשוב שיהיה כלב כזה שמה. וההלכה אומרת שאת הכלב הזה צריך לקשור ביום בשרשראות של ברזל, ובלילה לשחרר אותו, אבל ביום אסור. דווקא בלילה לשחרר אותו? כי בלילה מצוי שהגנב מגיע. כן. אבל ביום צריך שהוא יהיה שמור. זה כשהגנב מגיע, אבל מה קורה כשמישהו אורח מגיע, מה יעשו? אז זה לא מומלץ לאסוף צדקה בספר. לא, אבל באמת, סתם לא כלב נושך, לא כלב שהוא מזיק. לא כלב רע. כלב מתוקי כזה, כן, חמוד שלא כזה. שלא מזיק. חמוד, אז דיברנו על צורך של שמירה, זה בוודאי שזה צריך. יש דוגמה נוספת, עכשיו חיילינו שצריכים את הכלבים ליחידות כמו רוקץ. זה ודאי, בסדר. זה גם בוודאי שזה צורך וזה ודאי. מותר. אנחנו מדברים עכשיו על מקרה שאנחנו רוצים לגדל כלב שהוא לא רע. כלב רגיל, כלב לא, בסדר. מה לא פודל? כן, פודל כזה, פינצ'ל. הדין, הוא לא מביא לאף אחד, הוא לא מזיק לאף אחד. כלב כזה מעיקר הדין, אין שום איסור לגדל אותו. אגב, למרות לא שגם הם נושכים. אני קיבלתי נשיכה מפינצ'ר וקיבלתי נשיכה מפומרניה. רגע, ניר, והם גם לא מוקצה בשבת? רגע. לא, שבת זה כבר סיפור שלם. עכשיו אני אכנס לסוגיה אחרת. כן. אז אני קודם כל רגע אתייחס לכלב. מעיקר הדין אין איסור לגדל כלב כזה בבית, כי הוא לא בא. יש כאלה ילדים גם שצריכים את זה להתפתחות רגשית וכל מיני דברים כאלה. אוקיי. אין שום איסור לגדל כלב כזה. מה שכן, יש פוסקים מסוימים שאומרים, אם יש לך אפשרות למצוא תחביב אחר, עדיף כי יש בזה דברים אחרים, כמו ביטול תורה, כל מיני דברים כאלה שהם... זאת אומרת, זה לא איסור ממשי, זה דברים נלווים, אבל כמובן שאיסור בדבר אין, ומי שרוצה לגדל אותו לצרכים כאלה, זה מותר. נקודה חשובה ביותר, להקפיד, מי שמגדל כלב באופן המותר, זה עניין של צער בעלי חיים. זאת אומרת, יש איסור בתורה לבן אדם לאכול בבוקר לצורך העניין, לפני שהוא נותן אוכל לבהמה שלו. זאת אומרת, הבהמה קודמת באכילה לפני האדם. זאת אומרת, אם בן אדם קם בבוקר, הולך לאכול את הארוחת בוקר שלו והקפה של הבוקר, והכלב אין לו... נראה לי שעכשיו קיבלנו את התשובה הכי נכונה שיש, כי את השוקולד שלך... אתה לא תוכל לאכול לפני הכלב. אתה לא תוכל לאכול. אז תשכח מכלב. אז תשכח מכלב. את הבנת? והכל בגלל השוקולד. לפני שאת שמה את הסטייק אצלי בצלחת, את צריכה לשים לו סטייק. נראה לך? אז זה בלתי אפשרי, הרב, זה... לא. זה צריך לקיים ודאי. זה אחד פרוותי חמוד. זה ודאי צריך לקיים, אבל זה באמת... זאת נקודה חשובה שצריך להקפיד עליה, כי יש כאלה שאתה יודע, כבר
הכלב כבר הופך להיות כמו בן משפחה, זאת אומרת, הוא כבר רגילים אליו, הוא מטייל בבית והכל. בסוף הוא גם מביא לך, תביא לי כיסא, הוא רוצה לשבת. כן, וצריך לזכור שהוא חייב לאכול לפניך, כי אחרת עוברים על זה באיסור. וואו. אגב, הרב אמר כאן נקודה מאוד מאוד חשובה, ולפעמים בן אדם באמת מגדל חיות בבית. הייתי בבית שיש בו המון המון חיות. אני אומר לך, כשאני ראיתי את הבית הזה, אני לא יודע מתי יש שזה יושב לאכול. אני לא יודע מתי הוא יושב לאכול, כי הוא צריך לדאוג לכל החיות האלה, זה כבר שחרית. מתי יש לו זמן לילדים? בדיוק, איפה הילדים? זה באמת, זה לא פשוט. לגדל בעלי חיים זה לא פשוט. אם אתה לא יודע להקפיד על זה, אל תסתבך עם עניינים הלכתיים, זה לא פשוט. הרבה פעמים גם קורה שקונים את הבעל חיים לילד, והילד לא באמת בשל לגדל אותו, ואז הילד זונח אותו, ואבא אין לו סבלנות לגדל את הבעל חיים. בסוף הוא עובר לסבתא. אני חושבת, ניר, שברוב המקרים, ההתלהבות, כשמביאים את הכלב הביתה לילדים, ואתה אומר להם כמה זה, כמה הם צריכים להיות אחראים ולהוריד, ואתה תקום בבוקר. זה ביום, יומיים, שלוש בשבוע הראשון עובד יפה, ואחרי זה האמא ואבא. אתה יכול להוריד אותו אולי? טוב, הרב, עוד שאלה חשובה מאוד. יש לנו גם בפרשה שלנו את דיני המזוזה. הקדוש ברוך הוא פסח על בתי ישראל. המזוזה יש לה חשיבות מאוד מאוד גדולה, צריך לדעת מאיפה קונים, ובאיזה בית כן צריך מזוזה, ומה פטור ממזוזה. הרב יכול לעשות לנו סקירה כזאת של דקה וחצי, דקה 36? אפשר גם בדקה 30. אוקיי, אז דקה 30. כתוב בתורה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. זה אנחנו קוראים ויודעים, מצוות המזוזה היא חובת ההדר. בן אדם שגר בבית, יש לו חובה, להתקין מזוזה בבית. צורך העניין, אדם ששוכר דירה עכשיו, החובה היא עליו להתקין מזוזה בבית, כי הוא זה שגר שם. אוקיי. לכן אם יש לצערנו אנשים שמזכירים את הבית, והוא מבחינתו תגור בבית בלי מזוזה, השוכר חייב בעצמו לקנות מזוזות ולשים בבית, כי זו חובה שלו, כי הוא גר שם. אוקיי. בפרשיות, בתוך המזוזה יש לנו שתי פרשיות. פרשת שמע ישראל. והיה עם שמוע. ופרשת והיה עם שמוע, ששניהם מדברות בעצם על העניין הזה של קבלת עול מלכות שמיים וקבלת המצוות. שזה דבר מאוד חשוב, לפני שאדם יוצא מהבית, לשים את היד על המזוזה, להסתכל על המזוזה ולזכור את העניינים האלה. יש כמובן גם משהו סמלי במזוזה, כמו שכולנו יודעים, בצד החיצוני שלה, מה שבעצם בולט כלפי חוץ, יש שם שין דלת יוד, אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, ומצאו בו את העניין של שומר דלתות ישראל, שזה ראשי תיבות שהקדוש ברוך הוא שומר. חז"ל מספרים על רבי הקדוש, שמישהו פעם נתן לו מתנה, יקרה מאוד, והוא יחזיר לו מתנה מזוזה. ואותו אחד אמר לו, אני מתפלא עליך, אחד כמוך שולח לי מזוזה, תראה מה שלחתי, מה קיבלתי. הוא אמר, בדיוק הפוך, אתה שלחת לי מתנה יקרה שאני כל היום צריך לשמור עליה. אני שלחתי לך מזוזה שהיא תשמור עליך. מדהים. זאת אומרת, זה מעלה מאוד גדולה. חשוב מאוד להקפיד בעניין הזה. חשוב מאוד גם לדעת אולי מאיפה קונים. נכון. עוד מילה אחת רק לפני מה שקונים, יש אנשים שנכנסים לדירה חדשה. ויש כאלה שאומרים, תשמע, טוב, אני אגור פה ואני אעשה את החנוכת בית, אני אעשה טקס לקביעת מזוזה. ממש לא נכון. אדם צריך קודם כל שנכנס לגור בבית, להתקין מזוזה מיד. לא ישנים בבית בלי מזוזה. לא לישון בבית בלי. להקפיד בדבר הזה. כמו שלא ישנים בלי מעקה, אם יש ילדים, בלי מעקה אגבה. אדם שישן בבית ללא מזוזה, אדם שגר בבית ללא מזוזה, הוא מבטא מצוות עשה. אף אחד מאיתנו לא רוצה את העניין הזה, ולכן להקפיד. קודם כל תקבע מזוזה. אתה קובע, אתה רוצה גם לעשות חנוכת בית מיד, תעשה, הכל בסדר. אבל אם נדחה את החנוכת בית, שלא תדחה קביעת המזוזה. אין ספק. מאוד חשוב. וכמו שאמרת מקודם, מאיפה קונים? ולמה אני אומר את זה? כי אני הייתי באיזשהו מקום מסוים שביקשו ממני להביא מזוזות, ואמרתי להם כמה זה עולה. והלך מישהו והביא מזוזות יותר זולות, אבל בדיעבד הוא הביא 70 מזוזות. ב-70 מזוזות האלה, כשפתחתי את הקלף, התברר שזה היה צילום של נייר, וצריך לדעת באמת מאיפה לוקחים את ה... אני רוצה לעורר רגע את הנקודה שאתה אומר, כי אני ראיתי את זה באחד מהחנויות, הייתי פעם אחת החנויות, וראיתי שמכרו שם בתי מזוזה יפים, ובפנים יש דמוי קלף, זה הדפסה לחלוטין, עם כל המזוזה בפנים. עכשיו, באנם שלא יודע, הוא אומר, קיבלתי גם מזוזה ב-17 שקל, גם במזוזה, גם במזוזה, תענו. תביא 10. בדיוק. צריך לדעת שמזוזה תכתב על ידי הסופר ירא שמיים, על קלף ובדיו. מדהים. טוב, אנחנו עכשיו, אגב, הייתה לי עוד שאלה, אבל זמננו קצר ואנחנו חייבים לסיים. אני סתם אזרוק את השאלה לאוויר, אולי הצופים יוכלו לענות לנו, אולי בשבוע הבא. עם ישראל כתוב, וישאילום, ישאילו כלים, כלי כסף, כלי זהב מהמצרים, מהנשים המצריות. כשהשאילו את זה, יצאו עם זה ממצרים. אבל עד אז לא שמענו שיחזירו את זה חזרה. האם אין בזה גזל? יש כאלה שגידו, שמע, הבאת גם רעיון. אז חייבים לדבר על זה בהזדמנות. טוב. אנחנו עכשיו רוצים לקפוץ למטבח של לכבוד שבת קודש. ולקבל מתכון טעים. ערב שבת שלום לכל הצופים. שלום לניר ואורטל.
אנחנו היום נכין מתכון שהוא מתכון צמחוני, אבל אני אישית מאוד מתחבר אליו. אני מאמין שאין בית וכמעט אין ארוחה שלא אוכלים תפוחי אדמה, ארוחה מבושלת. יש לי פה מתכון מדהים לתפוחי אדמה, מאוד מאוד טעימים. התהליך קצת הפוך ממה שאנחנו מכירים בדרך כלל. אנחנו קודם כל מבשלים אותו בצורה מסוימת בתנור, ואחרי שהוא מבושל והוא רך והוא עובר את התהליך של הריכוך, אנחנו טיפה מקררים אותו, חותכים אותו, ואז אנחנו מתגנים אותו. בעצם כשאנחנו עושים את כל התהליכים האלה, תפוח אדמה בסוף מקבל רכות מאוד מאוד גדולה מבפנים וקריספיות מדהימה. אז החלק הראשוני הוא יחסית מאוד פשוט. אנחנו לוקחים תפוחי אדמה, שוטפים אותם כמובן נקיים, שמים ככה במגש. אין פה, לא צריך לחתוך, לא צריך כלום. התנור יודע לעשות את העבודה שלו לבד. עכשיו אנחנו מפזרים על זה מלח גס, אפשר בנדיבות. כי זה בעצם מה שמרקח גם את התנור, את התפוחי אדמה, זה גם לא נותן כל כך טעם, כי בגלל שאין פה שמן ושום דבר, לא צריך להוסיף נוזל, לא צריך כלום. זה שומר על התפוח אדמה, שבעצם הוא לא נשרף, אבל הוא מתבשל כמו שצריך. את הדבר הזה כמו שזה, אנחנו מכניסים לתנור ל-200 מעלות פתוח, בערך ל-40-45 דקות, אפשר קצת יותר, צריך לבדוק, לפני שמוצאים, זה תלוי בסוג התנורים ואיכותם. צריך לשים לב, כשאנחנו מוציאים, לראות שבאמת התפוח אדמה רך, כי בסופו של דבר זה הבישול. החלק השני של המחוות הוא רק לתפוס את הטעם. אז כמו שזה, אנחנו מכניסים את זה לתנור, וכשזה מוכן עוד כמה דקות, אנחנו נוציא ונמשיך את התהליך הבא. אוקיי, התפוחי האדמה שלנו, אחרי שהם היו בתנור, כמעט 55 דקות, יצאו מהתנור, הם נראים ככה. אוקיי, אתם רואים, הם מוכנים לגמרי. ממש רכים. צריך גם להיזהר איתם בשלב הזה, כי זה באמת רך ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. במקביל, אני הדלקתי כבר את המחוות, אני שם שמן בנדיבות. פה באמת כדאי לשים הרבה שמן, כי בסופו של דבר זה הופך להיות סוג של צ'יפס, ממש. קריספי מאוד מאוד מאוד. אנחנו שמים שמן בנדיבות רבה, נותנים לזה רגע להתחמם, ואנחנו מתחילים לחתוך את התפוחי אדמה. אנחנו חותכים אותם לחצי ועוד חצי. אוקיי, עדיף שזה יהיה ממש ממש קר, כי בחלק הזה אתם רואים הוא עלול להיקרע. עכשיו, אחרי שעשינו את זה, אנחנו לוקחים את התפוחי אדמה ואנחנו שמים אותו בתוך השמן. הוא בעצם מבושל, רק לקבל את הטעמים של הטיגון, הקריספיות הזאת. במקביל, בינתיים, אנחנו נעשה סלט. בסוף הדבר הזה כבד. נעשה סלט, אנחנו יכולים לעשות סלט ממש גס. צריכים חסות, יכולים לקחת קצת פטרוזיליה ושמיר, גם את העירית הזאת. אם אתם רואים, אני ממש קוצץ אותם את הכל גס מאוד ומערבב. עכשיו שמים מלח, אני אוהב מלח גס, ושמים פלפל שחור גרוס. שמן זית קצת. אפשר גם בוטנים לשים פה. זה אנחנו כבר מכינים בצד, ככה כסלטון. אוקיי. אני הופך את התפוחי אדמה, אתם רואים? אתם צריכים לזכור שמה שקצת נראה פה שרוף זה הקליפה, זה לא באמת התפוח אדמה עצמו. חום פה מאוד מאוד גבוה.
זה עוד פחות מדי. הצד הבשרני, זאת אומרת הפנימי, זה שעכשיו הפכנו אותו, בו אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, כי בסופו של דבר אנחנו רוצים שהחלק הזה יהיה חלק שלא נשרף. זאת אומרת, שונה מהקליפה, שאין לנו בעיה איתה. פה אנחנו רוצים לשמור. וזהו, אנחנו מוציאים את זה. ואנחנו מצלחתים את תפוחי האדמה בפנים. זה חם, יש לנו כף. משאירים מקום לסלטון הקטן שלנו מקודם. וזהו חברים, המנה הזאת מוכנה, המנה הזאת יפה, והמנה הזאת מאוד מאוד טעימה. שיהיה לכם שבת שלום, תהנו. תודה רבה לכם על מתכון מצוין. איך היה המתכון? מקסים, אני בטוחה שהוא גם טעים, וכיף לנו לקבל, אתה יודע, מתכונים מעניינים וחדשים כמדי שבוע. בהחלט. טוב, הרב, אנחנו רוצים לחתום את התוכנית שלנו עם ממתק לשבת. אנחנו נמצאים בפרשיות שעם ישראל חווה שיעבוד ויוצא ממצרים. אחד הנקודות החזקות ביותר זה הרגש של משה רבנו. איך שהוא הרגיש את הסבל של עם ישראל. חז"ל מכנים את זה, נתן ליבו ועיניו להיות מצר בצרתם של ישראל. ופה יש סיפורון חמוד, שאני חושב שכדאי שכל אחד ייקח אותו איתנו. קצת לדמות קצת למשה רבנו. הספרים מגלים שבכל יהודי יש ניצוץ של משה. בוא נעיר אותו קצת. הייתה סבתא שלקחה את הנכד שלה לגן חיות. ובגן חיות הזה היה טוויסט מעניין. היה שם ביטן שהביאו איזו אומנית מסוימת שמציירת על הפנים של הילדים עם ציור של נמר. ככה באיפור. מעניין. טוב, נחמד מאוד, רואים את החיות. אחר כך רוצים גם, איך אומרים, להיראות גם כן עם תחפושת של חיה. אז הסבתא מגיעה עם הנכד, ויש תור ארוך מחכים. בינתיים ככה הסבתא מסתכלת מסביב, והילד שהיה ממול, הוא ככה מסתכל על הנכד של הסבתא, שהיה לו נמשים על הפנים. זה, ילדים לפעמים הם קצת לא רגישים בלשון המעטה. כן. אז הוא ככה ניצל רגע של הסך דעת של הסבתא, והוא אמר לו, מרוב נמשים אין מקום לצייר לך על הפנים בכלל. וואו. ככה, והוא צחק עם החברים שלו. הסבתא, יש משהו כזה לסבתות, שגם כשהן לא שומעות, הן שומעות. היא הרגישה משהו בנכד שלה, שהוא... גם לנשים יש את זה, הרב. כן, בדיוק. זאת אומרת, גם לפני שהן נהיות סבתות. כן. אז היא הרגישה שהיא שמעה את המשפט הזה, והיא ככה בחוכמה אמרה לנכד שלה, אתה יודע, ירון מותק, משהו שמאוד מאוד הייתי רוצה בחיים, וכמה שהתפללתי עליו, לא קיבלתי אותו. אתה יודע מה זה? הוא כזה עכשיו עסוק עם האכזבה שלו מהבושה עכשיו, מה את רוצה ממני עכשיו, סבתא? אבל הוא ככה חשב, מה יכול להיות? מה, סבא, ילדים היה לך, נכדים, מה אני יכול להגיד לך? אז היא אמרה, כל החיים שלי התפללתי, שיהיה לי נמשים. זה דבר הכי יפה שיש, אבל לא קיבלתי. אבל אתה יודע מה אני שמחה, אמרה לו? שהקדוש ברוך הוא כנראה קיבל את התפילות שלי, בזה שלפחות אתה זכית בהם. וואו. אז לפחות אני שמחה בזה שלך יש את הנמשים. טוב, אז הילד, טוב, הוא קצת ריפד לו את המכה. לא הבין מאיפה זה נפל עליו. היא אמרה לו, זה הדבר הכי יפה שיש. ואתה חושב שיש משהו יותר יפה מזה? אז הילד ככה הסתכל עליו ואמר לה, האמת סבתא כן, אני חושב שיש משהו יותר יפה מנמשים. היא אמרה לו, מה? הוא אמר לה, קמטים. וואו. סיפור חזק מאוד. וואו. זאת אומרת, יש עניין של רגישות לצד השני. בן אדם לפעמים סוחב איתו כל מיני דברים, כל מיני, את השיעבודים האישיים שלו. זה יכול להיות שיעבוד שלו בינו לבין עצמו, בינו לבין החברה, בינו לבין אשתו, בינו לבין הילדים. כל אחד מרגיש את המקום שהוא לא הכי חד בו. מקום שקצת קשה לו איתו, וגם לא תמיד נעים לו לפתוח את זה עם אחרים. ולפעמים אנחנו עם הרגישות שלנו שיודעים לגעת לו בנקודה ולהפוך לו דווקא את הנקודה של החיסרון ליתרון, את הנקודה החשוכה למצוא בה את נקודת האור, אנחנו יכולים להרים בן אדם ולהעצים אותו. אז כל אחד תנסה לפתוח ולראות בצד השני את הנמשים שלו. לא דווקא הנמשים החיצוניים, גם הנמשים הפנימיים, ולתת לו קצת איזה משהו מרומם קצת, שהוא ירגיש טוב עם עצמו. אם נגיע לשם,
נדע שהשליחות שלנו עשינו. מדהים. מקסים, מקסים. קיבלנו בהחלט ממתק לסעודת השבת שלנו. אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית. זהו? כן. מה, זהו? זהו. תם על התוכנית לשבוע הזה. ואנחנו בעזרת השם נשתמע בשבוע הבא, אבל אנחנו לא חותמים, אלא אם כן, אלא אם טל וקנין, האומן והיוצר, והקלידן גבריאל סבג, אז חברים, תרימו אותנו, תנו לנו להגיע לשבת הכי מרוממים שיש. ולכם אז... הצופים בבית, שיש שבת שלום ומבורך. למדתי ממך שכדאי לוותר ולבחור לאהוב את האחר. למדתי ממך שבכדי לאהוב גם ברוע צריך למצוא את הטוב. למדתי שהחיים חזקים מאיתן, השמחה תנצח את העצב שלנו. למדתי להיות חזק ולא ליפול, לאהוב גם בחושך ולדעת למחור. דרך המילים שלך למדתי אמת, דרך זרותיך למדתי להסתיר, דרך כל מה שקיבלתי אני למדתי לתת, דרך הכאב שבי למדתי לשיר. להתחבר אל הרוח, כי רק האמונה שתיתן את הכוח. למדתי ליפול ולקום מכישלון, לדעת להעריך ולבחור נכון. אני למדתי שהחיים חזקים מאיתנו, בשמחה תנצח את העצב שלנו. למדתי להיות חזק ולא ליפול, לאהוב גם בחושך ולדעת למחור. דרך המילים שלך למדתי אמת, דרך סבותיך למדתי להסתיר, דרך כל מה שקיבלתי אני למדתי לתת, דרך הכיף שבי למדתי לשיר. שבי למדתי לשיר.